כשבאו משה ואהרון עמדו לפני פרעה והיו רואים שדומין למלאכי השרת ורום קומתם כארזי לבנון וגלגלי עיניהן דומים לגלגלי חמה וזקנם כאשכולות תמרה וזיו פניהם כזיו החמה ומטה האלוקים בידם שחקוק עליו שם המפורש ודיבור פיהם כאש שלהבת מיד נפל פחדם עליהם, והיו 400 פתחים לפלטרין של פרעה. ועם כל פתח ופתח, עריות ודובים וחיות רעות, ולא הייתה בריאה יכולה להיכנס שם, עד שהיו מאכילים אותם בשר, שלא היו מזיקים אותו. וכשבאו משה ואהרון, נתקפצו כולם וסבבום ומלחכים רגליהן והתחילו ללוותם עד שבאו לפני פרעה. וכל מלכי מזרח ומערב כשראו אותם נפל פחדם עליהם וזיע ורטט וחלחלה לפרעה ולכל היושבים לפניו והסירו כתריהם מעל ראשיהם והשתחוו להם. ויאמרו אל פרעה כה אמר אדוני אלוהי ישראל, שלח את עמי ויחוגו לי במדבר. ויאמר פרעה מי אדוני אשר אשמע בקולו לשלח את ישראל. לא ידעתי את אדוני וגם את ישראל לא אשלח. אמר רבי חייא בר אבא, אותו היום יום כינוס השלוחים של פרעה היה. ובאו כל המלכים כולן לכבדו. והביאו לו מתנות. היה משה ואהרון עומדים על פתח ארמונו של פרעה, נכנסו עבדיו ואמרו לו שני זקנים עומדים על הפתח. אמר להם יעלו. כיוון שעלו היה מסתכל בהם שמה אף הם יאתרו במתנות או שמה יתנו לו כתבים, אולם הם אף לא שאלו בשלומו. אמר להם מי אתם? אמרו לו שלוחיו של הקדוש ברוך הוא אנו. מה אתם מבקשים? אמרו לו כה אמר השם שלח את עמי. אותה שעה כעס ואמר מי השם אשר ישמע בקולו לשלח את ישראל? לא היה יודע לשלוח לי אתרה אלא בדברים אתם באים אליי. לא ידעתי את השם וגם את ישראל לא אשלח. אמר להם המתינו לי עד שאחפש בספר שלי. מיד נכנס לבית ארמון שלו, והיה מביט בכל אומה ואומה ואלוהיה. התחיל קורא אלוהי מואב ואלוהי עמון ואלוהי צידון. אמר להם חיפשתי שמו בבית גנזי ולא מצאתי אותו. אמר רבי לוי משל למה הדבר דומה. לכהן שהיה לו עבד שוטה. יצא הכהן חוץ למדינה. הלך העבד לבקש את רבו בבית הקברות. התחיל צווח לבני אדם שעומדים שם, לא ראיתם בכאן רבי? אמרו לו רבך? האם אינו כהנו? אמר להן הן. אמרו לו שוטה, מי ראה כהן בבית הקברות? הרי אסור לכהן להיכנס לבית הקברות משום טומאה. ולכן אמרו לו שוטה, מה יעשה כהן בבית קברות? אסור לו להיכנס לשם. כך אמרו משה ואהרון לפרעה, שוטה, דרכן של מתים לתובען בין החיים, שמה החיים אצל המתים. אלוהינו חי הוא, ואילו שאתה אומר מתים הם, אבל אלוקינו הוא אלוקים חיים ומלך עולם. אמר להם בחור הוא או זקן, כמה שנותיו, כמה עיירות כבש, כמה מדינות לכד. אמרו לו אלוקינו כוחו וגבורתו מלא עולם, הוא היה עד שלא נברא העולם, והוא יהיה בסוף כל העולם, והוא יצר אותך ונתם בך רוח חיים. ואחר באו משה ואהרון והיא בבואם אל שערי בית המלך, והנה שני כפירי עריות אסורים שם בכבלי ברזל, ואין איש יוצא ובא מפניהם לבד אשר יצווה המלך לבוא. וימהר משה וינף את המטה על הכפירים
ויתירם, הוא יתיר להם את השלשלאות, ויבוא בית המלך, והכפירים באו עמם בשמחה, כאשר ישמח הכלב על אדוניו בבואו מן השדה. ויהי כראות פרעה כן, ויתמל ככה ויבהל מאוד בפני האנשים, כי היה תוהרם כתואר בני אלוקים. ויאמר להם המלך, מה אתם רוצים? ויאמרו לו, השם אלוקי העברים, שלחנו אליך לאמור, שלח עמי ויעבדוני. וירא מאוד בפניהם, ויאמר להם, לכו היום, ובואו מחר, ועשו כדבר המלך. ויהי אחרי לכתם, וישלח פרעה ויקרא אל בלעם הקוסם, וכל חרשי מצרים, ויבוא אל המלך, ויספר להם המלך את אשר דיברו אליו. ויאמרו החרטומים אליו, איך באו אליך האנשים? מפני הכפירים האסורים בשער. ויאמר המלך, הניפו מתאם על הכפירים, ויתירום ויבואו אליי. גם הכפירים נעשו ככלבים, וישמחו לקראתם. ויען בלעם את המלך, אין אלו אלא מחשפים כמונו, ואתה שלח באדם ויבואו, ונבחון אותם. ויעש המלך כן. כשהיה משה יוצא מאצל פרעה, היה פרעה אומר, אם יבוא אצלי בן אמרם, אני הורגו, אני צולבו ואני שרפו. וכשהיה משה נכנס, מיד נעשה פרעה דומם, יבש. ויאמרו, אלוהי העברים נקרא עלינו, נלכנה דרך 3 ימים במדבר, ונזבחה לאדוני אלוהינו, פן יפגענו בדבר או בחרב. לא היה צריך לומר אלא פן יפגעך. מהו פן יפגענו? ללמדך שנהגו בו כבוד. ללמדך שחייב אדם לחלוק כבוד למלכות. ויקרא גם פרעה לחכמים ולמחשפים. באותה שעה התחיל פרעה מצחק עליהם ומקרקר אחריהם כתרנגולת ואומר להם, כך אותותיו של אלוקיכם? בנוהג שבעולם בני אדם הולכים סחורה למקום שצריכים להם. כלום מביאים דגים לאקו? אין אתם יודעים שכל הכשפים ברשותי הן? מיד שלח והביא תינוקות מבית הספר ועשו אף הם כך, ולא עוד אלא קרא לאשתו ועשתה כך. וישליחו איש מתהו, אמר יוחני וממרה, ראשי המחשפים של פרעה למשה, תבן אתה מכניס לאופריים, כלומר אתה מביא כשפים במקום בו מצויים המחשפים הגדולים ביותר? אמר להם, לעיר של ירק, כך ירק למכור. כך ישיב להם בלעג. ויאמר השם אל משה, השכם בבוקר והתייצב לפני פרעה. למה בהשכמה? אמר רבי ברכיה, לפי שהיה פרעה הרשע אומר, בנו של אמרם זה הולך ובא אליי בכל בוקר ובוקר להטרידני בהתראותיו על מכה נוספת. אלא עד שלא יבוא, אלך ואצא לי מכאן. והקדוש ברוך הוא שבוחן לבבות אמר לו למשה, הווה יודע, הרשע הזה כך מחשב בליבו, אלא עד שלא יצא קדם לפניו. לכך נאמר השכם בבוקר. ויאמר השם אל משה, השכם בבוקר והתייצב לפני פרעה, הנה יוצא המימה. זה שאמר הכתוב, שיטה אדוני מורה להם, ידעו גויים אנוש, הם הסלע. לפי שהן עושים עצמם שררה, הודה להם שאתה הקדוש ברוך הוא אדון על כולם. וידעו גויים שהם אנוש, הודיעם שהם בשר ודם. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, בשביל שעשה עצמו אלוה, הודיעו שהוא בשר ודם. הרי הוא יוצא לדרכו ולצורכו בבוקר. אחוז בו, והודיעו שהוא בשר ודם. אחז בו משה אמר לו, פרעה, הלך לי שעשה צרכי, אחר כך אדבר עמך. אמר משה, יש אלוה שעושה צורכו?
לפיכך אמר לה הקדוש ברוך הוא, השכם בבוקר. ויקרא פרעה אל משה ויאמר, לכו עבדו את אדוני, רק צונכם ובקרכם יוצג, גם טפכם ילך עמכם. ויאמר משה, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות, ועשינו לאדוני אלוהינו, וגם מקננו ילך עמנו. אמר לו משה, לא תהיה סבור שאנו נסבח משלנו כלום, אלא גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות, שנקריב לקדוש ברוך הוא על שמך, וגם מקננו ילך עמנו. כה אמר אדוני כחצות הלילה, אני יוצא בתוך מצרים. מדוע אמר משה כחצות לשון בערך ולא בחצות, ולא זמן מדויק? אם לומר שאמר לו הקדוש ברוך הוא כחצות, וכי יהיה ספק לפני הקדוש ברוך הוא, הרי הקדוש ברוך הוא יודע בדיוק מתי חצות לילה, אז מה זה כחצות? אלא כך יש להבין. הקדוש ברוך הוא אמר לו בחצות, ובא משה ואמר לפרעה כחצות, לפי שלא היה יודע לכוון השעה ולהעמיד דבריו בשעת המאורה. לכן רבי זרע אמר, משה ידע בדיוק את זמן חצות הלילה, בטעם הדבר שאמר כחצות ולא בחצות, סבר שמה יתאו הצטגנני פרעה ויחשבו את שעת חצות הלילה מוקדם יותר, וכשלא תגיע פורענות יאמרו משה בדי הוא. ויצא מעם פרעה בכור יעף, אמר יש לקיש, סתרו משה לפרעה ויצא. בליל מכת בכורות, ויקרא משה לאהרון לילה, היה פרעה מחזר על פתחיהם של עבדיו, ומעמידם כל אחד ואחד ממקומו, והולך עמהם וקורא בלילה, בכל שוק ושוק, ואומר, היכן הוא משה והיכן הוא דר? והיו בניהם של ישראל מצחקים בו ואומרים לו פרעה, להיכן אתה הולך? והוא אומר להם, את משה אני מבקש. והם אומרים לו, כאן הוא דר, כאן הוא דר, וצוחקים בו עד שמצאו למשה. אמר לו פרעה, קום וצור מתוך עמי. אמר לו משה, וכי גנבים אנו שנצא בלילה? כך ציוונו הקדוש ברוך הוא, לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר, לא נצא אלא ביד רמה לעיני כל מצרים. אתה מוצא באותו הלילה שאמר משה לפרעה, כה אמר השם כחצות הלילה וכולי, כן, ומת כל בכור. הייתה שם אישה אחת ואמרה, לא גזר משה אלא על מה שבבתים, אבל שבגגות הם נמלטים, מה עשתה? נטלה את בנה והתמינה בגג. הזמין לקדוש ברוך הוא כלב ואכלו. עמדה היא בחצי הלילה ומצאה את בנה בפי הכלב, מיד צעקה ומילאה את כל הארץ מצעקתה. וזה מה שכתוב, ותהי צעקה גדולה במצרים, מיד ויקרא למשה ולאהרון לילה ויאמר, קומו צאו מתוך עמי. והלך פרעה אצל משה ואמר לו, צא ואדבר עמך. ואמר לו משה, איני יכול. אמר לו, למה? אמר לו, שכך ציווני הקדוש ברוך הוא, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר. חזר ואמר לו, הבט אליי מן החלון. אמר לו, איני יכול. אמר לו, למה? אמר לו, שכך אמרת לי, אל תוסף ראות פניי. והייתה המגפה עסוקה בהן כל הלילה עד חצי היום. וכתוב, היי בעצם היום הזה, הוציא אדוני את בני ישראל מארץ מצרים, על צבאותם, בעיצומו של יום. כיוון שמתו הבכורות במכת בכורות, התחילו הכל צופחין שנאמר, והיה קום פרעה לילה הוא וכל עבדיו וכל מצרים. מיד ויקרא למשה ולאהרון. אמר לו משה, מה פרעה מבקש? מי בא אצל מי? אתה אצלי או אני אצלך? אמר לו, בבקשה ממך, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל, ולכו עבדו את השם יתברך כדבריכם, משתבח שמו לעד. קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל, ולכו עבדו את השם כדבריכם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.